היי, אני לנה מיינארט ואתם בערוץ מיינארט שואו, מה קורה? חשבתם פעם שדברים שאתם עושים כל יום אתם עושים לא נכון? כן, ועכשיו יחד איתכם אני הולכת לראות מה צריך לעשות כדי שהחיים שלנו יהיו יותר קלים. כי אם אנחנו נדע איך לעשות הכל נכון, זה ישפר את החיים. לפחות זה מה שאמור לקרות. והדבר הראשון זה, אם אתם עוד לא רשומים לערוץ שלי, זה לא נכון. כי כאן אני מעלה סרטונים כל יום וכדאי להירשם כדי לא לפספס. אז תירשמו וגם שימו לייק. ומתחילים. קניתם פחית קולה? מעולה. נשאר רק לשתות אותה וחשוב לעשות את זה נכון. אתם בטח שואלים לנה, איך אפשר לעשות את זה לא נכון? קודם כל, כמובן לא שותים מהפחית בלי קשית, כי אתם פשוט לא תאמינו איפה הפחית הזאת הייתה יכולה להיות. אני אומרת לכם, כשהיה לי בית קפה מכרתי שם גם שתייה, והלוואי שהייתם רואים איך נראים קרטונים עם שתייה. קיצור, לא ממליצה לכם לשתות בלי קשית, כי זה פשוט כמעט אותו דבר כמו ללקק רצפה. אתם לא עושים את זה, אני מקווה. ותראו, כשאתם מכניסים קשית, תהפכו את הברזל הזה מלמעלה. כך היא לא תזוז ויהיה לכם הרבה יותר נוח לשתות. והאמת, אני תמיד משתמשת בטריק הזה בעצמי. זה באמת די נוח. והופתעתי שהרבה אנשים לא יודעים את זה. וגם לפני שתקנו פחית קולה, אני ממליצה לכם לראות את הסרטון הזה. מה יקרה לכם אם תשתו קולה כל יום? שם אני מספרת הכל. מה קורה בגוף שלכם אחרי פחית קולה אחת? ומה יהיה אם תשתו אותה כל יום? הקישור יהיה לכם כאן. כדי לא ללכלך את כל השולחן כשאתם מוזגים חלב, תשפכו אותו על כף. אוקיי, זה באמת יכול להיות די שימושי, אבל רק אם אתם בן אדם משוגע ששופך חלב מגובה של 2 מטר. כי כשאני שמה חלב הוא אף פעם לא משפריץ, ואני לא שופכת אותו על כף. חכו שנייה, בואו נעשה ניסוי. הנה, הבאתי קערה, כף, מים, כי אני לא רוצה לשפוך חלב כאן, ומגבת, כי אני גם לא רוצה שהלפטופ שלי יישרף. קודם כל, בואו נשים קורנפלקס, רק הבעיה שאין לי קורנפלקס, אבל טוב שיש לי פסטה, זה כמעט אותו דבר. קערה מלאה. וכדי שהכל יראה כמו בסרטון, בואו נשפוך את זה מלמעלה. כן. איזה בסה, אם זה היה חלב הייתי מלכלכת את כל השולחן שלי. ראיתם איך זה היה משפריץ? לכל הצדדים. אבל תקשיבו, צריך להיות מטומטם כדי לעשות את זה. למה פשוט אי אפשר לשפוך חלב מקרוב? ווואלה, שום דבר לא נשפך! איזה קסם! אבל אמרנו שגם נבדוק את הטריק, לא סתם הבאתי את הכף. בואו ננסה שוב פעם לשפוך את זה מלמעלה כאילו אנחנו מפגרים. ולא, זה שוב פעם נשפך. הטריק לא עובד. ועכשיו יש לי ארוחת בוקר טעימה ובריאה. בתיאבון. איך אוכלים המבורגר? איך עושים את זה נכון? כי אם המבורגר גדול, כשאתם לוקחים אותו בידיים, הוא פשוט מתחיל להתפרק. אחרי שעשיתם ביס. וגם רוטבים מתחילים לזרום מכל הצדדים, וזה ממש מעצבן. בגלל זה אני אוכלת המבורגרים במזלג וסכין, למרות שזה פחות טעים. כי הכי כיף לאכול את הכל ביחד. אבל אם תהפכו אותו ותחזיקו אותו ככה, תוכלו לעשות ביס בלי שום בעיה ובלי שהוא יתפרק. כי הלחמנייה העליונה היא יותר גדולה, והיא גם תספוג את הרוטבים. אני חייבת לבדוק את הטריק הזה דחוף, אולי זה באמת נוח. ואם אתם פעם ניסיתם את הטריק ואכלתם אותו ככה, תכתבו בתגובות, זה באמת עובד? עוד לא ראיתי בן אדם שלא אוהב ארטיקים, כי זה תמיד כל כך מרענן, ולמרות שעכשיו חורף ודי קר בחוץ, אני לא הייתי מוותרת אם מישהו היה מביא לי איזה ארטיק טעים. אבל בקיץ, בחום, ארטיק נונס, וכדי לא להתלכלך, כדאי לשים אותו בנייר למאפינים. וכן, ארטיק מומס לא יטפטף, אבל מה עושים אם אני לא לוקחת אתרות נייר לכל מקום? כי למה? למה אני צריכה לשים אותם בתיק? אין לי את זה אפילו בבית, כי אני לא מכינה קאפקייקס. אבל יש עוד טיפ מעולה, אפשר פשוט לא לזרוק את העטיפה של הארטיק. כן, לקנות, לפתוח, לסיים אותו, ורק אז לזרוק את העטיפה. וככה זה גם לא יטפטף לכם, ואתם לא תתלכלכו. אבל נדמה לי שכולם גם ככה יודעים את הטריק הזה, וכולם משתמשים בו. אז לא, אני לא מסכימה שאכלתי ארטיקים לא נכון. השיטה שלי גם עובדת. ואת זה ראיתי פעם, ואפילו בדקתי את הטריק בערוץ הראשי שלי. באמת, אם חשבתם שכדי לחתוך תפוח לשני חצאים אתם צריכים סכין, זה לא נכון, אפשר פשוט לקרוא אותו. לפחות זה מה שהם אומרים. אבל כמון, זה בלתי אפשרי. לא מאמינים? וואו, איזה כיף שיש לי פה 2 תפוחים. מעולה, בואו נלמד לחתוך תפוח לשני חצאים בצורה הנכונה. אוקיי, את זה כבר הוצאתי, נשאר רק לקרוא אותו. אז 3, 4 ו... וואו, זה לא נקרא, איך זה יכול להיות?
בקיצור, אני יכולה לעשות את זה עד מחר ושום דבר לא יקרה. אבל איך זה יכול להיות שבסרטון שלהם הוא נקרא? פשוט מאוד, כי הם עשו חתכים לאורך של כל התפוח. חתכים לא עמוקים מדי שלא יראו אותם. בערך ככה, אתם רואים, זה נראה כמו תפוח שלם. ואם עכשיו אני מנסה לקרוא אותו, וואו, זה נקרא! מי שרוצה תפוח? וזה לא קסם, התפוח השני גם לא נקרא. אבל עכשיו, 3-4... ושני חצאים מושלמים. ולמה אני צריכה כל כך הרבה תפוחים עכשיו? שיהיו, אוכל אותם אחר כך. וגם בסרטון הזה אפשר לראות שהתפוח היה חתוך. בקיצור, לא. אם אתם רוצים לחתוך את התפוח שלכם, תצטרכו להתעזר בסכין. וזאת אומרת שעד היום עשיתם את זה נכון. ומה יש לנו כאן? זה באמת פתרון מעולה, כי כשחונים לא תמיד יודעים כמה מקום נשאר. ולקבל מכה בקיר, זה קצת כואב לאותו. אבל הרעיון הזה שאפשר פשוט לתלות כדור לטניס, וכשהוא נוגע בזכוכית זאת אומרת שצריך לעצור, זה אחלה דבר. חבל שאין לי גראז' פרטי, כי אם אני אעשה את זה בחניון שכונתי, כולם בטח יחשבו שהשתגעתי. וגם אי אפשר לתלות אותו באוויר. כשאתם מכניסים אוזניות לאוזניים, כדאי להפוך אותן, כי זה יותר נכון. אוקיי, יש לי פה אוזניות, עכשיו נראה. אז את זה אני שמה כרגיל. ואת השני אני שמה הפוך. חוץ מזה שזה נראה קצת מוזר, אני לא מרגישה שום הבדל. אולי אם זה לא היה עם סיליקון זה היה יותר נוח, אבל אני ברצינות לא מבינה למה צריך לשים אותן בצורה כזאת. אז לא, לא הצלחתם לשכנע אותי שזה יותר טוב. וואי, נכון זה מעצבן. כשאתם שמים פסטרמה על סנדוויץ' ונשאר לכם לחם יבש. בלי פסטרמה, בלי רוטבים, בלי כלום. אבל אפשר פשוט לחתוך את הפסטרמה לחצאים ולחסות את כל הלחם. וכך יהיה הרבה יותר טעים. אמת? פעם ניסיתי לעשות את זה ככה וזה היה יותר טוב. אז בפעם הבאה כשתכינו סנדוויץ'ים תזכרו על זה. למה תמיד עושים קבלים בצבע שחור? בטח כדי לבלבל אותנו וכדי שלא נדע מה הוצאנו עכשיו משקע. ואם לכל קבל היה צבע שלו ירוק, כתום, אדום, היה הרבה יותר נוח. אבל אם תעשו כיסויים כאלו מקשים ותלבשו אותם על קבלים, לא תתבלבלו עם זה אף פעם. את זה באמת עשיתי לא נכון, כי יש לי פה על השולחן 4 קבלים זיים לגמרי, של מדפסת, של תאורה, של אין לי מושג של מה עוד. בקיצור, אהבתי, באמת אהבתי, ואם לא ישכח באמת יסמן אותם. כשאתם בדייט אתם לא משתמשים בטלפון, זה חוק, רק אם זה שיחות חשובות. באמת זה קשור לא רק לדייטים ולא רק לשיחות בטלפון. אני לא סובלת כשתוך כדי שאני מדברת עם בן אדם הוא מדפדף אינסטגרם או פייסבוק. זה מה זה לא מנומס? ואנשים האלו תמיד אומרים לא לא אני מקשיבה לך או מקשיב לך אם זה בן. אבל זה לא נכון, הם בכל זאת מפספסים את מה שאני אומרת, וגם זה בכלל לא נעים. ובסופו של דבר אני פשוט מפסיקה לדבר עם אנשים כאלו. כשאתם מדברים עם מישהו צריך להוריד משקפי שמש. בגדול אני מסכימה עם זה, כי יותר נעים לראות את העיניים של בן אדם. אבל כמון, אנחנו גרים בישראל, אנחנו שמים משקפי שמש לא כי זה נראה קול, אנחנו שמים אותם כי אחרת השמש פשוט תשרוף לנו את העיניים, ואם אנחנו נוריד את המשקפיים אנחנו נראה ככה, וזה נראה קצת מטומטם. אבל כמובן שאם אנחנו נכנסים לחנות לקנות משהו, ברור שאנחנו נוריד אותם. אסור לשים לפטופ על הברכיים או על המיטה. חשוב מאוד לא להסתיר לו את העברור. זה ממש נכון, ואני יודעת שהרבה אנשים לא יודעים על זה. החברה שלי פשוט הייתה שמה את הלפטופ שלה על המיטה, וכשהוא פתאום נשרף והפסיק לעבוד, היא הייתה בהלם. אבל זה מה שקורה למחשב אם לא לשמור עליו. כי א', אסור לו להתחמם, וב', חשוב גם שלא ייכנס לשם אבק. אז כן, מחשב נייד זה לא הדבר הכי נייד בעולם. כמובן, אפשר לקחת אותו אם אתם נוסעים לאנשי, אבל כשמתחילים להעביר אותו ממקום למקום, זה תמיד פוגע בבריאות שלו. ואם אתם לא רוצים שהלפטופ שלכם יישרף, אל תשכחו על זה. ידעתם שאסור להטעין את הפלאפון עד ל-100%? שזה פוגע בסוללה? אני לא ידעתי. באמת? זה כזה קריטי? שנייה, עכשיו ישאל את בעלי, כי הוא מהנדס אלקטרוניקה. הוא אמר שזה שטויות. ואורך חיים של סוללה קודם כל תלוי באיכות שלה, וגם הוא אמר שאסור לחמם סוללה יותר מדי, כי זה מיד הורג אותה. למשל, אם שכחתם את הפלאפון שלכם באוטו על השמש, זה יהרוס את הסוללה תוך כמה שעות. אני לא הולכת לבדוק את זה, אבל גם על זה לא ידעתי. אם אתם לא רוצים שמהפיצה שלכם יפלו תוספות, תרימו משולש בצורה כזאת. או תזמינו פיצה לבסיסה, וזה מה שאני תמיד עושה.
לא צריך להכניס ידיים לקופסת פרינגלס. והאמת, אני לא מסכימה עם זה שהיד לא נכנסת לשם. כמובן, רק אם הידיים שלכם לא גדולות מדי. זה פשוט שומנים מבפנים. פשוט תכניסו לשם דף ותוציאו פרינגלס מהקופסה. וזהו, עכשיו תאכלו כמה שבא לכם בלי ללכלך ידיים. הרעיון הזה באמת שימושי, אבל לא נראה לי שאני מתישהו הולכת לעשות את זה. כי כשאוכלים פרינגלס לא מסתפקים עם השטויות האלו, גם כך אי אפשר לאכול אותם. לא מצליחים למצוא קצה של סלוטייפ? פשוט תדביקו לזה סיכה. בסדר, יש לי פה סלוטייפ קטן, לא גדול כמו שלהם, וזה מתחיל כאן. והנה, עכשיו באמת רואים את הקו. אבל למה אי אפשר פשוט לקפל את זה? ככה גם רואים איפה זה נגמר. כי אתם בכל זאת תצטרכו לחתוך את זה. גם אם קיפלתם, גם אם שמתם סיכה. שוב פעם, אני לא מסכימה ב-100% שעד היום עשיתי את זה לא נכון. לא נראה לי שלשים בזה סיכה, זה הפתרון הכי טוב. ומה אתם חושבים? כשאתם חותכים לחם, תהפכו אותו. אבל אני תמיד קונה לחם פרוס. כי למה להסתבך? וגם אתם יודעים מה? הכי מצחיק שמלמדים אותנו איך חותכים לחם. בסכין שלא חותכים בלחם. סכין ללחם נראית ככה. ותכלס לא משנה מאיזה צד תתחילו לחתוך אותו, הוא לא יקרע ולא יתחיל להתפרק. אני מאוד מקווה שנהניתם מהסרטון. וגם מקווה שמהיום תדעו איך למזוג חלב בצורה נכונה. וגם אל תשכחו להירשם לערוץ, לשים לייק ולראות את הסרטונים האלו. וניפגש בסרטון הבא. ביי!